מה שהרגיע אותי בעיקר זה כשאת לימדת אותי שאני יכולה לקבוע לי זמנים, כדי שיהיה לי ממש את הסדר ביומן, ואז נגיד אם פתאום קבעתי סתם למשל תור לרופא או כל מיני דברים, כאילו אז מסתמכן לי עם היומן, אני לא צריכה לדאוג שפתאום הם קבעו על משהו אחר שכבר קבעתי. אלא גם עוד יותר מזה, אני חושבת, בואי, יש בעלי עסקים שהם לוקחים עוזרת אישית, סבבה שהיא תנהל להם את היומן. אני חושבת שהדבר הזה פותר הרבה מאוד דברים, כאילו אני חושבת שזה פותר עוזרת אישית שמנהלת יומן, אלא אם כן היא צריכה לעשות דברים אחרים. במקום שהיא תתקשר ומתי אתה יכול ומתי אתה זה, לשלוח לינק, תקבעו. כאילו, מה שעוד יותר כיף זה נגיד הנה פגישות אפיון. אם הם רוצים לקבוע, אוקיי, הם קובעים בגלל שהם עדיין לא לקוחות, אז הם מעביר אותם אחרי זה ישר לדף תשלום. זה פותר לי את זה שאני מבקשת מהם את התשלום, זה פותר לי את זה, אני צריכה לשלוח להם חשבונית, ומה השם של העסק, ומה תעודת זהות, ומה... זה פותר הרבה מאוד התעסקויות, שאנחנו כבעלי עסקים, אני חושבת שאין לנו זמן לשטויות האלה. כאילו, צריך שזה יהיה תכלס, אני תמיד אומרת, כסף אפשר לייצר, זמן אי אפשר לייצר, הוא הולך וזהו, נגמר. אבל אני חושבת שמה שאת נכנס לי לחיים, הגישה שלי, היא כל הזמן כמה שיותר לקצר את הזמן. כאילו אני כל הזמן רוצה כמה שיותר לחסוך זמן, כי אין לנו זמן, ופתאום אני מגלה שיש המון פעולות שאנחנו עושים שוב ושוב ושוב כבעלי עסקים, שאין לנו את הידע שלך יש, אבל עושים המון פעולות כמה פעמים שוב ושוב ושוב, שאוטומציה יכולה פשוט לפתור את זה בפעם אחת, והיא עושה את זה לבד. כאילו אני יכולה להגיד לך שבאמת בזכותך, אני הרבה יותר רגועה, כאילו מבחינתי, כמובן שיש לי את המעקב, במיוחד עם לקוחות, אני באמת בודקת שהם קבעו ושהכל בסדר, אבל זה נותן את התחושה הזאת שאני כבר לא ברדיפה ובבדיק מבחינתי, אני חושבת שזה כאילו חסך לי לפחות בין שעה לשעתיים בשבוע, כי הלידים נכנסים, לקוחות חדשים, פגישות אפיון, פגישות עם לקוחות, ואת יודעת, כשאני אומרת את זה, זה לא שעכשיו שעתיים את עם אותו לקוח, אבל פה שלחת תודה ואת מחכה, ופה הוא מחכה, ופה ככה, ופה לשלוח חשבונית, ופה, כאילו זה המון התעסקות שהכמה דקות האלה, הן יכולות להיות בין שעה לשעתיים לפחות בשבוע, והשעתיים האלה אני יכולה לצלם סרטונים, אני יכולה לייצר קורסים, אני יכולה לעשות כל כך הרבה דברים, כדי להיות באמת פנויה בעסק שלי, ואני חושבת שגם להם זה מקל, שתדעי, זה מקל לראות מתי אני פנויה, במקום לשאול אותי מיליון ואחת שאלות, זה עוזר להם לראות מתי אני פנויה, מתי אני יכולה לקבל אותם, ואת יודעת, הנה את זה יהודית, בבקשה, אני לא יכולה בשעה הזאת, את יכולה לקבל אותי, אין, כאילו, מה שיש זה ממש פנוי.